הרחק הרחק מעבר להרים הייתה אי פעם ארץ ישרים בכל אזרח היה אדם ישר שלא שיקר ולא גנב דבר שם יום אחד קרה דבר מוזר נתפס גנב שבא בתור תייר והוא הובא למלך למשפט ופסק הדין לתלות אותו מיד כי כאן חיים רק אזרחים כשרים בארץ הישרים בארץ הישרים מלכי הרם אותו גנב אמר כאן בידי גרעין של עץ תמר גרעין אשר בעזרתו אפשר לדעת מי רמי ומי ישר ישתול אותו אדם שלא גנב יצמיח התמר פירות זהב אף אם שיקר האיש וכן גנב מיד יצמח בקצה גבו זנב והוא יבלוט מכל האחרים בארץ הישרים בארץ הישרים את הגרעין הושיטו לשליט אך השליט הביט בו והפליט את הגרעין למסור ליועצים שישתלו אותו בין העצים אך כל יועץ מהרז לבחר את הגרעין מסר לשר אחר וכך עבר הוא תוך שעה קלה משר לשר את כל הממשלה כך התחמקו גם כל האחרים בארץ הישרים בארץ הישרים אז הגנב אמר בהתרגשות אתם עומדים לתלות קייס פשוט שבמדינה כולה אין גם אחד שלא גנב, שיקר או שם בצד ובגלל זה בארץ הישרים צומחים המון עצים רק לא עצי תמרים רק לא עצי תמרים רק לא עצי תמרים רק לא עצי תמרים